קילומטר קדימה, וכשהייתה התפוצצות, אנחנו התקשרנו אליה. היא הייתה בדיוק בדרך לקר. היא הייתה בדרך לשם, וביקשתי מהם לברר מה קרה שם במקום. הם הודיעו לי אחרי כמה דקות שהייתה שם הפצצה ופגעו בתחמושת. הם פרסו במקום, והרופאים שנתנו את הטיפול הראשון. זה מה שקרה. אתה ראית איך הפילו את המטוס? כן, אנחנו הפלנו אותו. אתה מנונמם? לא, אנחנו לא מנונמם, אנחנו חוליית טכנית של איזשהו גדוד, והתחלנו להרביץ על המטוס, כמו שכולם מרביצים, וראינו שהוא נפגע. ברגע שהוא נפגע, אז נפל ליד החבר'ה שלנו, וזה אחד הפצועים. אחד הפצועים שלנו? שלנו, כן. וראיתם את הטייס? אתה ראינו את המצנח של הטייס, אנחנו רצינו לרדוף אחרי הטייס, אבל ראינו שחבר'ה שלנו רוצים אחריו, והבאנו את הפצוע לכאן. אז 0-5 פשוט? 0-5 פשוט, הצלחנו להוריד אותו. זה היה הטייס? לא, זה לא הטייס. אלה פצועים שנפלו לה. הנה, זה הטייס. נדמה לי, למה הולך עם ידיים למעלה? מי הולך עם ידיים? מטוס שני, הם נפצעו מעצם ההתרסקות, מטוס אחד. מטוס שני הצליח להפציץ, לפני שהגיע אלינו הצליח להפציץ והוא גם נפל, אני חושב. עכשיו, את הטייס המצרי ראינו אותו, אבל לא הרמנו אותו אצלנו, כי היו לנו פצועים. אמרו ש... טייס אחד התרסק, כלומר מצאו את הגופה שלו. כן, יכול, מטוס אחד התרסק לגמרי והוא נפל על החבר'ה. והיו פגיעות גם בתחמושת, בכלי רכב או רק באנשים? הייתה שם איזו פגיעה רצינית בתותחנים שלנו, שזה הכלי רכב וזה כל התותחנים שלנו. אמרו לנו שהם חודרים כבר. איזה שתי דקות לפני שהם חדרו אמרו לנו מטוסים, חמישה מטוסים חודרים, והרבצנו בהם והפלנו.